אז שלום עמית, זה כיף שאתה איתנו היום. זו פעם ראשונה, אני קצת מתרגש. אז איתנו היום עמית, מומחה שיווק עם למעלה מ-15 שנות ניסיון, הקים את אחת הסוכנויות B2B הראשונות בארץ, מרקטינג אלווי, נכון? התחיל את הדרך המקצועית בפייסבוק וגוגל, והיום הוא בעלים של אבי פריים ומלווה הרבה סטארט-אפים מגניבים בכל מה שקשור למרקטינג אופס ואסטרטגיה. אז שלום עמית. שלום שלום. נראה לי מאיפה שנתחיל, והסיבה שהיה לי מאוד מעניין להזמין אותך, זה יש לך ויו על המון חברות, והסוויט ספוט שלך זה בין ראונד A ל-B, שבעצם מגדילים מחירות ורוצים, רגע, אנחנו מגבירים קצב, ואני רוצה שיהיה לי בהירות בכל רכבת הרים הזאת. אז אחד הדברים המשמעותיים שאני עושה, זה account-based marketing, ונכון שזה buzzword מאוד מאוד גדול, מאוד אמורפי. מה זה account-based marketing? תשמע, אני אגלה לך סוד, ואל תגלה לאף אחד, אני די חדש בעולם של ה-B2B, אני יודע, 3, 4, 5 שנים, גדלתי כאילו בעולמות האפליקציות, ושנכנסתי ואני שומע כל ה-ABM, וזה כל מיני מילים מפוצות, ואומר, רגע, מה, אתה בסוף פונה ל-X חברות, ועושה איזושהי פריזמה. איך אתה מסביר ABM אוקיי, אז ABM, כמו inbound marketing, כמו הרבה קונספטים אחרים שאנחנו משתמשים בהם, זה ונדור תוכנה המציא, אוקיי? קונספט שהמציא ונדור תוכנה כדי לספר את הסיפור שלו טוב. הרבה מאוד מהדברים שאנחנו משתמשים בהם, גם ב-B2C וגם ב-B2B, התחילו משם. אז אני שם את זה במקום שמיועד לזה, זה משהו שהתחיל מתוך מקום של באה חברה, ואמרה, יופי, אני יכול לזהות IP של אנשים, ואיפה הם עובדים, ואז אני יכול גם להציג להם הודעות רק לאנשים בחברות עצמן. משם זה התחיל. עכשיו, ב-B2B, מבחינתי, account-based marketing זה ה-basics. כאילו, אתה לא מוכר לאנשים, אתה מוכר לחברות. כשאתה מוכר לחברות, אתה צריך להבין את החברה ולהכיר את החברה. הרבה פעמים, מרוב לחץ להביא לידים ולידים ולידים, אנחנו שוכחים שאנחנו מוכרים לחברות בהתחלה, שזה ברור שאנחנו מוכרים לאנשים בסוף, אבל יחידת בסיס שלנו זה חברות. עכשיו, כשאני מוכר לחברה, אני צריך להכיר את החברה. חברות האלה חברות שעוד לא מכרו, או שמכרו ל3-4 חברות, הם עוד אין להם איזושהי התמחות מסוימת, הם עוד לא מבינים בכלל איזה ורטיקל מתאים להם, איזה סוג חברה מתאים להם. למשל, האם חברה שיש בה 40% מהנדסים, היא טובה יותר מחברה אחרת שיש לה 10% מהנדסים. או חברה שמוכרת לריטייל, בכלל מדברת בתחומים אחרים. אתה יודע שחברות גדולות של e-commerce למשל, כל הנושא של האתר, כל הנושא של זה, בכלל הוא יושב בשיווק, הוא יושב ב-e-commerce manager. לעומת זאת יש חברות שהן מאוד גדולות, הן עושות גם e-commerce, ואז זה כן יישב בשיווק. זאת אומרת, זה באמת הבדל עצום. והרבה מאוד חברות בכלל לא חושבות על קצת להכיר את החברה, ולחשוב מי צריך אותי, ואיפה הכאב שאני בסקטור יותר גדול. אז ABM הוא מתודה שעוזרת לפתור את זה, היא גם מאוד עוזרת לחבר בין שיווק למחירות, שזה נושא שתמיד צריכים להיכנס אליו, כי הוא עדיין לא פתור. הריב הזה או המתח שקיים כל הזמן בין שיווק למחירות. אז ABM מבחינתי הוא גם עוזר לחברות להתמקד, כי מאוד קל לבוא למנכ"ל או ל-CROs ול-CMOs ולהגיד להם, תשמעו, אין לכם תקציב למכור לכל העולם. אז בואו נתמקד, הם מבינים את זה, וששואלים אותם שאלות על למי מכרו, קל גם להבין שיש דברים דומים בחברות שקנו בסופו של דבר. אז בגלל זה אני בדרך כלל עובד רק עם חברות שכבר מכרו קצת, כי יש שם את הפידבק, ואז אני יכול לעזור יותר. אז ABM דבר ראשון מאפשר לי להתמקד. דבר שני, ברגע שסיילס ומרקטינג בעצם עובדים על אותה רשימה של אקאונטים, כל האליימנט הזה בין סיילס למרקטינג פשוט קורה מעצמו. כי אתה חייב לעבוד על אותה רשימה, המטרות שלך הן לא להביא ליד, אלא אתה כבר יודע מי האנשים שאתה רוצה לפנות אליהם, המטרה שלך זה פשוט לעשות איתם אנגייג'מנט. אז מרקטינג אחראים לחלק מהאנגייג'מנט, וסיילס אחראים לחלק מהאנגייג'מנט. כל משהו מיטינגס ושיחות טלפון ודמוים זה סיילס, וכל משהו צריכת תוכן ווובינרים ולפגוש את החברות באיבנטים זה מרקטינג. אני חושב שהקונספט הזה, המון אנשים מדברים עליו, ולא הרבה אנשים עושים אותו. איך באמת מייצרים אליימנט? אז רוב הפרויקטים שלי, וזה משהו שלא צפיתי בהתחלה, הייתי צריך אולי, אבל רוב הפרויקטים שלי של account-based marketing, ההתחלה היא במחירות. זאת אומרת, איש השיווק מביא אותי או המנכ"ל, אבל הדבר הראשון שאני עושה זה גם לקבל בעין של מחירות וגם לעבוד עם SDR.
כי ברגע שאני עובד איתם ומראה להם את ה-value, וכמות הדאטה שאתה יכול לאסוף, וכמות הניתוחים שאתה יכול לעשות, לפני שבכלל פונה לחברות, ואיך זה מעלה את הסיכוי שמדברים איתם ופונים אליהם, זה יוצר אמון. והרבה פעמים אין אמון, זה הבעיה, שאין אמון כי כולם עובדים על מטרות אחרות. זה גם מיינדסטים שונים, זה חכם בגלל שסיילס הם one to one, הם רוקסטרים, הם רוצים לעלות ולמכור, ושמראה להם, אתה מראה להם רגע את התמונה המלאה, ומה אפשר לתת להם, זה מעניין שאתה מתחיל משם. אני חייב להתחיל, והליד הבא כבר לא יתייחסו אליו, ואז הם מעדיפים את הלידים שלהם, ולא לענות ללידים ממרקטינג. אז ככה זה נוצר, זה תהליך כזה. יש גם מנכ"לים שחושבים שהפרד ומשול זה השיטה הכי טובה, אני מקווה שזה יורד מהעולם, אבל ברוב המחלקות זה פשוט משהו אינרנטי. אינרנטי לאיך שרואים שיווק ואיך שרואים מחירות. עכשיו, במקום שמנכ"ל יבוא ויגיד, חבר'ה, יש לכם מטרה אחת. מטרה אחת, זה 100 חברות שצריכים לבוא אליהם, זה 200 חברות, הם צריכים לחסות 25% מהם, פגישות עם 20 ברבעון הבא, זה המטרה. עכשיו, לכו לשבו את הראש איך מרקטינג עושה לשים את זה ביחד. ובחברות שזה קורה, זה עובד מדהים. יש אנשי מרקטינג מדהימים שהדבר הראשון שהם עושים בבוקר זה לחשוב איך אני עוזר לסיילס לעבוד יותר טוב. עכשיו, איך זה נראה בפרקטיקה? תכף נדבר על הפן הטכנולוגי שהוא לדעתי מה שאפשר לעשות שם עכשיו הולך ומתעצם, אבל בפרקטיקה של התרבות בחברה, איך זה באמת נראה שזה עובד? מה, זה פגישות הרבה יותר תכופות? זה איזושהי עצירה של המנכ"ל שאומר, חבר'ה, זה מה שקורה מעכשיו? איך זה בסוף? מתי זה כן עובד? גם כשהמנכ"ל אומר את זה, לא תמיד זה קורה. יש לאנשים יכולות מדהימות למסמס את מה שהם לא רוצים לעשות. בכל ארגון, כולם אומרים ארגון קטן, אין פוליטיקה, זה לא נכון, תמיד יש. פוליטיקה זה גם משהו נורמלי, זה יחסים בבני אדם, בארגונים. ואני חושב שקודם כל זה להפגיש את מרקטינג וסיילס ביחד פעם בשבוע. כאילו מי שאחראי על Demand Generation, מי שאחראי על SDR, ולפחות פעם בחודש גם את ה-Head of the Department, לדבר על המאמצים, מה עובד ומה לא עובד. והשיחה היא לא שיחה של אני לא עשיתי את העשיתי, אלא פשוט לעבור אקאונט, ולראות מה אפשר לעשות כדי לשפר, ומה עשינו שלא עבד ואיך משפרים אותו. ברגע שהשיחה בעצם, אני חושב שברגע שיש אקאונט או 10 אקאונטים, ואני יושב איתך ואתה איש שיווק ואני איש מחירות, המטרה שלנו היא זהה, אנחנו צוות, אנחנו פתאום הופכים להיות משתי מחלקות שונות לצוות. ואני חושב שפה, לעבוד עכשיו מכל הטכנולוגיה ומכל הסיגנלים ומכל הדברים האחרים, זה מאפשר למחירות ושיווק לעבוד כצוות. וברגע שמחירות ושיווק נפגשים פעם בשבוע. למשל, יש לקוחות שאני ממש מתחזק להם פעילות ABM. אז אני יושב עם ה-Head of Growth, פעם בשבוע על כל האקאונטים שהראו סיגנלים, עוברים אחד אחד, ואני מקבל פידבק על אם הסיגנל עבד, לא עבד, ולפעמים גם רואים בעצמנו שלא חזרו מספיק מהר לבן אדם, לא חזרו מספיק מהר לחברה, או לא הפעילו את המנגנונים שאמרנו שנעשה, כמו אימיילים או טלפונים או כל דבר אחר. רק זה מדהים, כבר עובד, כאילו כבר משפר בצורה משמעותית את תהליכים. מה אתה חושב על SDR? סליחה, תמשיך. לא. מה אני חושב על SDRים? כן. אני לא יודע, SDRים, BDRים, אנשי מחירות, זה טייטלים, בסופו של דבר, לפני שנה גם בכלל, חשבתי על איזו תיאוריה מה זה SDR? SDR זה מישהו שהוא אמור לעשות מחירות בסקייל, שזה בן אדם שהמאפיינים שלו הם חלקם בשיווק וחלקם במחירות. אז אין איזושהי הגדרה חד משמעית מה זה SDR או BDR, בסופו של דבר בדרך כלל רוב החברות מתייחסים אליהם כאל אנשי מחירות זוטרים, שעושים את העבודה השחורה, וזה לא נכון, כי set of skills צריך להיות אחר לגמרי. עכשיו, אני חושב למשל, שבארגון נכון, אז אנשי המחירות נותנים למרקטינג, לנהל להם את הלינקדאין שלהם, את האוטריץ' האוטומטי, והם נותנים, וה-SDRים, ואנשי המחירות ואנשי המרקטינג כותבים ביחד את האימיילים, ומנתחים ביחד מה עובד, ואנשי המחירות באמת לוקחים את התהליך היותר, מה שאתה אומר, אחד על אחד. זאת אומרת, להבין את האדם, לסגור איתו, להגיע לאנשים אחרים בארגון, וגם אנשי מחירות אמורים לנהל את התהליך ברמת הארגון שאליו הם מוכרים. הם אמורים למפות ולדעת עם מי לדבר. עכשיו, יש חברה עכשיו שאחד הדברים המרכזיים שאנחנו עושים זה איך לזהות שאנחנו מדברים בבן אדם הלא נכון בארגון, בצורה אוטומטית, ולהעלות איזשהו אלרט שצריכים לדבר על הלקוח הזה.
כאילו, דגלים מטורפים, אבל זה מעניין, כי זה הופך את ה... זה פה האוטומציה משנה דברים. לגמרי. תפקיד SDR אתה חושב שהוא יישאר? אני לא יודע, יש הרבה שאלות על AI agents, הם יתקשרו בשבילך, הם יעשו את הטלפונים, הם ישאלו AI agents אחרים על המוצר. אני חושב שכל עוד צריך שמישהו ירים את הטלפון ויתקשר, ואנשי המכירות האלה שכבר יש להם את המרצדס, הם לא יתקשרו, הם לא יעשו את זה, אז כן, צריך מישהו. אגב, אני צוחק על אנשי מכירות, אבל תכלס, גם אני אחרי 20 שנה לא הייתי רוצה להרים טלפונים כל היום לאנשים, אתה יודע, אני כבר רוצה לעשות דברים אחרים. אז יש בזה משהו הגיוני. אבל אני חושב שכל עוד SDR לא יהיה התמחות בפני עצמה, אז זה חוטא למקצוע, כי זה באמת התמחות. כאילו, איך להשתמש בדאטה, אוטומציה, ועדיין קשר אנושי, לקשור את הכל ביחד כדי לעשות סקייל, כדי להביא הזדמנויות. ואיך אתה רואה את זה? אני חושב שזה שינוי שאנחנו נראה בעוד מקומות, ב-SDR זה כבר די קיים, שיש כלים חדשים, אפילו לא נקרא לזה AI. יש הרבה כלים חדשים שנכנסים, שנותנים יכולות חדשות. ממה שאני רואה, חלק מהאנשים בחברות לא זזים מהר מספיק לאמץ את הטכנולוגיות החדשות, ויש אנשים שפתאום, אם אני עכשיו SDR שמאמץ כל מיני טכנולוגיות, אני יכול להיות במקום 3 SDRים. ואיך אתה רואה את הדבר הזה נכנס בתוך חברות? אני פחות מאמין במחר יהיה אייג'נט שיעשה 100% מהעבודה ולידים פשוט יישפכו בטיימינג הנכון, בקונטקסט הנכון. אני כן חושב שאנשים שידעו to use automation right, יהיו פשוט מכפילי כוח מאוד משמעותיים, והם פשוט נהיים ארכיטקטים בדומיין שלהם. איך אתה מסתכל על זה? תראה, בתכנות, שזה העולם שהכי הרבה מאמץ AI, קודם כל הסיפור של בני אדם לא מאמצים טכנולוגיות ופרוססים חדשים, זה כאילו 50% מהסיבה שקיימים יועצים וסוכניות. כי כדי להכניס, אתה זוכר כל העניין של דיגיטל טרנספורמיישן שעדיין קורה, ויש חברות שלמות שזה מה שהן עושות, כאילו, מכניסות לך מוצרים חדשים ומשנות משהו בחברה. כי לאנשים קשה לשנות, ולכן גורם מבחוץ צריך לעזור להטמיע את הגורם האחר מבחוץ, שגרם לצורך בשינוי בסופו של דבר. זה ברמה הפילוסופית. ברמה יותר נקודתית, תראה, איך ש-ChatGPT יצא, וואי, תוכן, אני כאילו קשה לי מאוד לכתוב תוכן, כבר שמחתי, ואז הבנתי שהבעיה שלי לא לכתוב תוכן, היא לבוא עם רעיונות מספיק מעניינים, ולמצוא קול משלי, ויש אנשים שיותר קל להם, ויש אנשים שפחות קל להם, וכל נושא של קונטנט, ואני כן משתמש, לא ב-ChatGPT, למשהו אחר, אבל בשביל תוכן היום, אבל זה בשוליים. זה פשוט חוסך לי זמן. אבל אם מסתכל על engineers היום, שעושים קודינג, באמת רואים המהנדסים שיודעים להשתמש בקודינג הכי טוב, הם פשוט נותנים תפוקה פי 10, כמו שאתה אומר. אני חושב שזה גם יקרה בשיווק, זה יקרה בכל תחום, אבל קשה קצת להסתכל קדימה, ואז לראות מה קורה היום, כי זה לפעמים תוקע אותך קצת. רגע, אבל אני עוד לא שם, אז אני לא אעשה כלום, לא. אז אני למשל משתמש המון ב-AI, בלתת לעצמי יכולות שלא היו לי. זאת אומרת, עד שלא היה ChatGPT זמין, לא הייתי יודע לעשות מקרואים באקסל, לא הייתי יודע לייבא דאטה, לא הייתי יודע לעשות סיכום לדאטה כמו שצריך, לשלוף נתונים. הרבה מאוד מהפעילות היום זה לקחת איזה מישהו שהגיע אליך, אבל אתה לא יודע עליו כלום, ולעשות לו enrichment מהרבה מאוד מקורות שונים, חברות כמו קליי שעושות עבודה מדהימה, ובעצם ליצור איזשהו מנגנון שנותן לך מידע שאתה צריך, ואז אתה יכול לקחת פעולה. אני עוד לא מגיע אפילו למקום של AI יכתוב את האימייל בשבילי, זה עוד לא שם, כאילו, זה יכול להיות שם, לא נראה לי שזה השינוי הגדול, אני חושב שקודם כל תתמקד. ואיך אתה מתמקד? בלאסוף דאטה. אז פה AI, לך דוגמה, אחד הדברים הראשונים שהבנתי את הפוטנציאל, וזה נשמע הכי שטותי בעולם. אני עובד הרבה עם HubSpot, זה אחת מההתמחויות שלי, ובHubSpot, הרבה פעמים אתה צריך להעתיק למשל, תסנן לי רק אנשים מהחברות האלו והאלו, ויש לך רשימה של 100 חברות. הרבה פעמים הייתי מקבל דאטה שהוא מבולגן באקסל, ופעם הייתי יושב, או עם איזה כלי שעושה find ו-replace, ופשוט מנרמל שזה יהיה נקודה פסיק ולא פסיק. והיה לוקח לי שעה, דבר כזה, סתם עבודה די סיזיפית. מצאתי שמישהו מכניס את ChatGPT ואומר לו, תיקח את הרשימה הזאת, תן לי אותה עם נקודה פסיק, זה לקח שנייה, וזה חסך לי שעה. זה הדבר הראשון שהבנתי את הפוטנציאל האמיתי. אז היום אני עושה את זה פי 10 או פי 20, ובכלל לא נתן דברים יותר מורכבים מזה, כן? אבל בבסיס אני חושב שזה המקום.
כאילו, פשוט לתת לך להתרכז בדברים שיותר מעניינים ושאתה יכול לתת בהם ערך אמיתי. אז היום למשל, כולם מדברים בקליי על מנוע ששולח אימיילים אוטומטיים, חס וחלילה. ברוב החברות שאני עובד איתן, אתה לא יכול לשלוח אימייל אוטומטי, כי זה עדיין לא טוב. וגם אנשים מזהים, אנשים יודעים שכותבים להם, יש איזה תוסף. אני חושב שהעלית נקודה שהיא מעניינת מהמקום של התחלנו מייצר accountability בין סיילס למרקטינג, והשלב הבא, שגם אני חושב שזה המקום שבעיקר מעניין היום ב-AI, זה באיך אני לוקח דאטה ומייצר, נקרא לזה nuance or more specific content throughout the funnel. אז איך אני לומד במרקטינג, ואני דואג שגם הסיילס יכירו שהבן אדם הזה הגיע מהמקום הזה, או שהבן אדם הזה הגיע... ספר קצת על זה, כאילו איך זה נראה, כי זה נראה לי פשוט לוקח את הכוח של AI, ואני לא נותן לו להחליט, אני פשוט נותן לו לעשות סדר, כי בן אדם לא מסוגל לצרוך כאלה כמויות של תוכן ולהנגיש אותם. נכון, אבל זה בדיוק הנקודה שאתה מדבר איתי על growth. הרבה פעמים חברות אומרות לי, תעשה איתה מנוע. מה שאתה מדבר על עכשיו. אבל איזה מנוע? אתה עוד לא יודע למי אתה מכוון. עוד אין לך את מספיק אנשים, או את הטריינינג הנכון, את הפרוסס הנכון, לבוא עכשיו ולעבור כל יום בבוקר רשימה של חברות ולקרוא נכון את הסיגנלים. חלק גדול מהעבודה שלהם זה בכלל לתרגם סיגנלים שפשוט יבינו אותם בני אדם. כדי שאנשים בכלל לא יראו ויגידו מה זה עוזר לי בכלל. אז אני מונע את זה על זה שאני אומר להם, החברה הזאת בדיוק שכרו מישהו חדש, שהוא בטייטל שאנחנו מחפשים, ויכול להיות שבן אדם הזה רוצה להרשים, אז בואו, זה הזמן לפנות אליו ולהגיד לו, make an impact in your new job, עם המוצר שלנו, לדוגמה, ברמה הכי בסיסית. בחברה הזאת בדיוק היה להם רבעון מצוין, והם שחררו לבורסה איזו הודעה, ובהודעה כתוב שזה האתגרים שלהם, אז בואו נדבר איתם על זה. אני חושב אבל שזה בדיוק ככה המנוע נבנה. כן, אבל הוא נבנה לאט, הוא לא נבנה... אני מבין, אני ממש מבין. הוא לא נבנה אוטומטית, השכל הוא עדיין אנחנו, ואני מנצל את הכוח של AI ללמד אותו מה אני חושב שזה הדבר הנכון, אם אני מבין אותך נכון. לא, אני אפילו לא מלמד AI, אני משתמש ב-AI כדי לפרמט את הדאטה ולהציג אותו בצורה כזאת שאיש מכירות ידע מה לעשות איתו. אני עוד לא סומך על הפילטרינג של AI במקום הזה. זה משהו חשוב להבין כי... שרק התחיל כתיב הכל, אז אמרו אנשי פרסום, אוי, AI ייקח לי את העבודה. נגיד, מישהו אמר לי את זה, ואז הייתה את הבדיחה שרגע, אתה רוצה להגיד לי שצריך להגיד ל-AI בדיוק מה אתה רוצה, מה המטרות שלך, לאן אתה רוצה להגיע? אז כאילו, בשביל זה יש חובה עבודה שלי כיועץ לנתח לאנשים ולהסביר את מה שהם רוצים לעצמם, כדי שיוכלו לאשר לי את זה ולהוציא את זה לפועל. אז מהבחינה הזאת אני חושב שכן, AI כן יחליף חלק גדול מהדברים שנעשה, אני לא חי באשליות שלו, אבל בשנתיים הקרובות, 3 שנים הקרובות, עוד יש לי עבודה. אני חושב שאם אתה רוצה, אתה יודע, בסך הכל אתה רוצה לדבר על growth, אבל growth הוא, כמו שאתה אמרת, growth hacking שכולם דיברו עליו, ואני חושב ש-growth hacking בסופו של דבר היה פרוסס של טסטים. זה מה שהוא היה, הוא היה עוד עושה ניסיון כל הזמן, ולא איזשהו hack, זה לא hack. תמצא את ההק על ידי זה שאתה בודק מיליון דברים. אז אני חושב שהיום פשוט החליף שם, מדברים על growth, מדברים על strategies, אבל בסופו של דבר, כן, תראה מה אחרים עשו, תזקק את זה ל4-5 אופציות, ברבעון הזה אתה עושה אותם. כי סטטיסטית אחד מהם יעבוד יותר טוב מאחרים. את הדבר הזה תגדיל ותמצא עוד דברים שתעשה עכשיו ברבעון הזה. אז ב-ABM זה אומר, תתמקד, תמצא 2 סגמנטים, לא משנה על פי איזה קריטריונים, יש הרבה מאוד קריטריונים שאפשר, ועכשיו תתחיל לעבוד על הסגמנטים האלו, תתחיל לייצר תוכן שמיועד להם, תתחיל לייצר קמפיינים שמיועדים להם, תראה לאיזה איבנטים הם הולכים, תלך לאיבנטים האלו, ותפגוש את הקהל ותלמד עליו יותר. יופי, אחד מהם יעבוד כנראה יותר טוב, מצוין. עכשיו בוא נראה איך הדאטה עוזר לנו. שפכתי דאטה פנימה ועשיתי 3 קמפיינים, אימיילים שונים. אוקיי, איזה מהם עובד יותר טוב ולמה? לאיזה פרסונה עובד יותר טוב? זה המיינדסט, זה המיינדסט של growth. ואני חושב שגם אנשי מכירות קצת עוברים פה זעזוע מסוים, כי וואלה, אף אחד לא רוצה לראות דמו יותר, רוצים שתביא להם עכשיו את המוצר להיכנס ולהתנסות בו, או מקסימום שלח להם איזה וידאו. אנשים כבר מגיעים, ויש יותר מחקרים שמראים שאנשים כבר מגיעים אליך שיש להם 2-3 אופציות, לא יותר, וכבר בתכלס יודעים מה הם הולכים לבחור. אז גם אנשי מכירות קשה להם, הם צריכים לפעול יותר מוקדם, הם צריכים לייצר לעצמם תהילה, צריכים לייצר לעצמם שם, כדי שאנשים יפנו אליהם וכאן יחשבו, הם חלק מהברנדינג,
בקיצור, אנשי מכירות. כן. וזה למשל, אני חושב שבאמת, לתת לאיש מכירות, שאיש מכירות צריך לתת למרקטינג לטפל לו בלינקדאין, או אתה יודע, דברים כאלו, או שמחלקות מכירות צריכות להחזיק social enablement person, שיעזור לאנשי מכירות להגדיל את הפרופיל, את הסושיאל שלהם ואת השיחות שהם מייצרים. בסוף כולנו סוג של יועצי יחסים בין מרקטינג לסיילס. לא, אני חושב אבל שכולנו שאנחנו עובדים בחברה, אנחנו חלק מהמיתוג של החברה ומהמכירות ומהשיווק. זה לגמרי. אז כאילו, קשה מאוד לאנשי מכירות להבין את זה, אבל you're serving sales, כאילו, אתם משרתים את המכירות, אבל גם מכירות משרתים את המכירות, גם מוצר משרת את המכירות, זה חברה, כאילו זה מה שהיא עושה, מוכרת ועושה כסף, אז כולנו משרתים את המכירות וכל אחד עושה את זה הכי טוב שאפשר. אז כן, יש אנשים שמעצבנים ודרישות ולא מבינים אותך ואתה לא מבין אותם, אבל בסופו של דבר, באמת, אנשי השיווק הטובים יותר מאלה שקמים בבוקר, אומרים איך אני יכול לעזור למכירות האלה. ולא איך אני יכול להביא יותר MQLים היום, או איך אני יכול לעלות יותר לידים היום. וזה מיינדסט מטורף. כאילו זה המיינדסט הנכון. ושאתה מסתכל על הטסטים ברמת ABM, זה ממש משהו כל הארגון, גם מכירות וגם שיווק, כולם אליין על זה, וממש זה מדובר שזה מה שאנחנו עושים בחודש הקרוב, בודקים. זה לא יכול, זה בדרך כלל חצי שנה יותר, אבל אני חושב שוב, מספיק שסיכמנו על רשימת חברות. זה תמיד איזשהו סקאלה, כן? אז בקצה של הסקאלה, שאתה הולך all in, אז חלק מהמטרות של אנשי מכירות, שיקבלו מהמנהל מכירות או מהמנכ"ל, יהיו גישות, אפילו לא מכירות, אלא פשוט תחדרו לחברה, תלמדו עליה קצת, זה חלק מהקומפנסיישן שלכם. זאת אומרת, זה stage 1. ושזה קורה, זה באמת עובד, כי במקום לקפוץ על כל הזדמנות ולעשות cherry picking וללכת על מה שאתה חושב שיעבוד, לא, יש לך רשימה, מתוך הרשימה הזאת אתה יכול בהחלט לתעדף. איך אתה מתעדף אבל? אוקיי, פה אני נכנס, אז בוא ניתן לך את הביצועים שלהם בבורסה ברבעון האחרון, בוא ניתן לך כמה אנשים שכרו, איזה מחלקות הם מגדילים, איזה מוצרים בעייתיים, ובוא עכשיו, כשיש לך את הדאטה הזה, תפעיל את ההיגיון שלך, תבחר איפה אתה מתעדף. ופה מתחיל איזשהו סוג של קסם. זה לוקח זמן, אתה לא תביא דיל, אם הסלס סאקט שלך הוא שנה וחצי, אתה לא תביא דיל בחודש. לך זה ברור, אבל לרוב המנכ"לים, ואני חושב גם לפעמים גם לרוב ה-VC זה נראה שזה לא ברור. כי יש כאילו, אנשים מגייסים אבליואציות מטורפות עם יעדים שהם לא שפויים. כאילו באמת, זה אפילו לא מספר הגיוני בעליל, אז למה אתה שם אותו? וזה כאילו, קצת לשים את עצמך להיקשר. כן, אני חושב שזה בגלים. כל פעם יש תקופה של התבהרות, כמו שהיה ב-23-24, ואז עוד פעם זה הולך ועולה, אבל בסוף כנראה שבעולמות של צמיחה בריאה, הדרך הנכונה היא באמת כל הזמן להבין איפה אתה נמצא, גם אם זה, אני מוציא עכשיו מלא כסף, אבל באיזשהו קאק פייבק ובאיזשהו חיבור עם המציאות, שזה משתפר, זה עוד לא שם, אבל אנחנו כן קצת משתפרים בקראפט הזה. מעניין. זה מדהים, סליחה, לפני שנה דיברו, עכשיו פייפליין. כאילו זה דבר חד משמעי. מה נכנס לפייפליין ומה לא? מתי מתחיל הפייפליין שלך? באיזה שלב של תהליך מחירה? בפגישה הראשונה, שיש לך פאנט, שיש לך כבר כאילו התחייבות, או שרק עשית דמו. אז כאילו, גם הפייפליין הזה, גם הקאק הזה, הוא הרבה פעמים מאוד סובייקטיבי ומאוד תלוי באיך אתה בוחר להראות את המספרים, סבבה, זה לא הביזנס שלי, כאילו, אני לא נכנס לזה כי יש אנשים שזה המקצוע שלהם ולהראות את זה נכון. אבל כשאנחנו מדברים על growth, אם אתה תתחיל מהמספר הגבוה הזה, בלי לנתח אותו, בלי לשבור אותו, בלי להבין באמת מה מחר המשימה שלך, אתה תיקשר. וגם לא תקבל דגלים בדרך מה עובד ומה לא. זאת אומרת, האם אני VP Sales יכול להיות רגוע שאני רואה שיש לי בפייפליין שלי עכשיו עסקאות בשווי $5 מיליון שהיעד שלי היה 4? לא באמת, כי אני לא רואה כלום על ההתקדמות שלהם, יכול להיות שזה סתם עסקאות שנפתחו, אני לא מבין כמה הן באמת חזקות. אז נגיד, HubSpot עכשיו עושה דברים מעניינים מאוד, היא מראה לך ממש נותנת ניקוד ומסבירה למה יש לך ניקוד לכל עסקה, ואם היא הולכת להיכשל או לא,
נגיד זה שלא שמעת ממישהו שבוע זה אלרט, והם מקפיצים לך את זה, או זה שאין next item, או שאין פגישה מתוכננת זה אלרט, אז הם כן עובדים את זה, ועוד חברות עובדות את זה עכשיו, זה די מדהים, זה שינוי מדהים. אבל עדיין מישהו צריך לשבת פעם בשבוע ולהסתכל על האלרטים. וגם להבין, אני חושב, יש לנו כל מיני ניסיונות לפרמל תמיכה בחברות, ולהבין איך אני יכול לבוא ולעזור ליותר חברות במקביל, ואחד הקשיים היה שבסוף כל הסיפור הזה זה מציאות מדומה. זאת אומרת, החברה החליטה שזה MQL, והחברה החליטה שזה SQL, זה לפעמים make sense ולפעמים פחות, ואז שאתה מתחיל לנסות לבסס על זה את המתודה, או איך אני ניגש בכלל לדברים, אתה מבין שרגע, הנקודה הזאת בכלל צריכה להיות פה, וזה בכלל מדד שהוא לא הגיוני, כי הוא כרגע מקבל את כל עם ישראל, וזה לא ממש סנן נורמלי, וזה משהו שנורא חשוב לזכור, שבסוף כל המדדים האלה זה מדדים שאנחנו קבענו, אנחנו או קודמנו, וצריך לפעמים לקחת אותם בערבון מוגבל, וקצת לראות שאנחנו לא נתפסים ספציפית על המדד אני מנסה לא להיות שם. זה קשה, כי זה כמו שאני משתמש במילה IBM, כי היא מוכרת. אז זה קשה לא להשתמש, אבל כשאני בונה פאנל, ואגב, אני חושב שמבחינה זאת operations נעשה יותר ויותר חשוב, כי הניהול של הדאטה וההנגשה של הדאטה זה פשוט יותר ויותר קריטי. אבל כשאני בונה פאנל שכל החברה אמורה להסתכל עליו, אני מנסה להבדיל שנייה בין טכניים, זאת אומרת, מה אנחנו צריכים כדי למדוד אנשים שעובדים על כל חלק מהפאנל, למשל SDRים, מרקטינג, סיילס, אני עדיין צריך לבנות את זה בצורה כזאת שאנשים יכולים למדוד אותם, יכול להבין מה עובד, מה לא עובד, אבל כשאני בונה את השלבים השונים, אני מנסה לחשוב איפה זה אצל הלקוח. זאת אומרת, לא איפה אתה מבחינת המוכנות שלך לתהליך מכירה, אלא איפה הלקוח מבחינת הדבר. זאת אומרת, האם הלקוח יש לו line item, האם יש תקציב לזה, האם היא רב decision maker, שבאמת ביזת שהוא decision maker בתהליך, האם מרקטינג נגעו ביותר מ3-4 אנשים בארגון, תלוי באיזה ארגון גדול, זאת אומרת, ממש במקומות האלו, לראות האם אנחנו בכלל יכולים לעבור הלאה, פחות, כן, נקרא לזה MQL, כי זה מוסכמה, אבל המילה עצמה היא די חסרת משמעות. כן, אני מאוד מסכים איתך שאופס הולך ונהיה יותר חשוב, כל מה שקשור לקלריטי, זה, באיך שאני רואה את זה, זה בסוף ה-make it or break it של growth. ברגע שאני מבין משהו שעובד יותר קל בעזרת טכנולוגיה, בעזרת מקצועות שהולכים ונהיים יותר טובים, אם זה, כל הצ'אנלים השונים אנחנו נהיים יותר טובים בלעשות אותם, אבל להבין מה אני צריך לעשות, זה בסוף הליבה של ארגון go to market, ויש יותר כלים מיער, אבל עם כל הדבר הזה זה גם עדיין המכניקה היא לא פשוטה. זה מעניין שהזכרת PPC, כי זה אני חושב אחת הדוגמאות הטובות, אתה רוצה לראות את העתיד, תסתכל על PPC באיזשהו מקום. כידוע, מכאן הגעתי. והיום רוב עבודה ב-PPC היא בכלל לא נוגעת ל-PPC, היא נוגעת לקריאייטיב ולדאטה. זאת אומרת, רוב הפלטפורמות עושות אוטומציה היום, הטרגטינג והיכולת לטרגט נכון כבר פחות ופחות חשוב, כי בעצם מה החברות עושות? אתה נותן להם דאטה סגמנט שאתה רוצה לעבוד איתו, והן מוצאות אנשים דומים, ושהם more likely to convert, כל מיני דברים כאלה, אבל בפשטות זה מה שזה אומר, זאת אומרת, יש מכונה שחורה, black box, אתה מכניס אליו דאטה, ואתה מקבל ממנו תוצאות. איך לשפר תוצאות? תכניס דאטה יותר טוב, ותעשה קריאייטיב יותר טוב. ופה באמת, אנשי PPC שישבו וידעו כל שטיק וכל דבר קטן לעשות, הם נעשים פחות ופחות רלוונטיים, והטובים בהם באמת או הולכים למשל יש שם אנשים שמשהו מייצרים לך סרטונים ועושים לך PPC, כי הם יודעים שככה זה עובד יותר טוב. ותחשוב שככה זה יקרה בכל דבר, תחשוב שבמקום שאתה יהיה מכונה, זה מה שאני מנסה לבנות היום, איזה black box כזה, אתה תכניס אליו אנשים שיש להם עניין, המכונה תשלוף עוד מידע עליהם, תנתח ותיתן לך בסוף את האנשים שהם more likely to convert למחירות. אז זה רק אופס, זאת אומרת זה רק אופס, ומרקטינג יחזרו למקורות, שזה יותר קריאייטיב ומסג'ינג, ואיך להנגיש את המסר, ואיך ליצור פאנל נכון, ואת האקספיריאנס של האנשים. ואני חושב שזה מדהים, כאילו זה...
אני אוהב למצוא מחזוריות בהיסטוריה, זה כאילו חוזר למה שזה היה פעם באיזשהו מקום, יותר ברור מה ההבדל בין כל הדברים, רק שהאופס באמצע. עכשיו, בנוסף לזה, תחשוב על כל נושא של AI-Ops, שרק מתחיל, כל נושא של לוודא שה-AI עונה לך נכון, לוודא שהדאטה שנכנס אליו הוא נכון, לוודא שאין טעויות. אתה יודע, המון דברים שזה רק תחום שמתחיל. כי עסקים, יש בלקבוקס, נכון? אנשים צריכים, עסקים לא יכולים לסמוך על בלקבוקס, צריכים להבין מה קורה שם. אז זה לשם אני חושב שזה הולך, ואני מאוד רוצה להיות זה שבונה את הבלקבוקס. אני חושב שזה יכולה להיות, אבל זה בלקבוקס, קודם כל זה מעניין מאוד, זה בלקבוקס לחברה, זה כאילו פרסונלייזד. כשאתה מדבר על בלקבוקס, זה לא בלקבוקס עכשיו שעושה את זה לכל החברות B2B. בוא נגיד שבסופו של דבר יהיו 3-4 מודלים, וחברות גדולות ישתמשו בארבעת המודלים ביחד, בסדר? אבל כל המודלים האלה מודלים ציבוריים, זאת אומרת, זה אותו מודל שמוכרים לכל חברה. יכול להיות שיש לך טיפה יכולות אחרות פה, אבל זה אותם מודלים. בעולם כזה, איפה התחרות שלך? התחרות שלך היא לא בלבנות המודל. אף אחד לא הולך, רוב החברות לא יבנו מודל. התחרות שלך זה באיכות הדאטה שאתה מכניס, וביכולת שלך לעבוד עם הקופסה הזאת. אז בין עם הבלק בוקס, כן, אז יש לי לייר שעוטף את המודל בדאטה של מרקטינג וסייל, של אנשים שנכנס. זה היתרון היחיד שלי, הדאטה שלי זה היתרון היחיד שלי. אין לי יתרון אחר. תמיד יהיה בלק בוקס, ותמיד יהיה איך שאתה מנהל את הבלק בוקס. אבל אני חושב שכאילו עדיין יהיה חלק גדול שאתה לא מודע עליו, או שאתה לא יכול לראות. זה התהליך, ולכן כאילו חוץ מדאטה, מה עוד יש לך בתור חברה? דאטה ורעיונות, נכון? קריאיטיב, זה מה שיש. אני חושב שהנקודה המעניינת היא גם איך אתה מגדיר את הבלק בוקס. כי זה כמו, אני מדמיין את זה כמו באולינג, שיש את הסוגרים בצד, שבעצם קצת זה מה שאנחנו מגדירים, אנחנו לא זורקים את הכדור, הכדור זה המודל, אבל אני מגדיר בעצם איפה אני שם את זה, ומתי פה אתה צריך לחזור למרכז, ומתי אני קצת, בדיוק כמו שדיברת על לטייב את המכונה, שאתה בעצם לוקח את ה-common sense שלך, ואני אומר, אוקיי, פעם הבאה שאתה מגיע לפה, קח פה ימינה, פעם הבאה שאתה מגיע לפה, זה חברה, זה נראית חברה רלוונטית, אבל היא בעצם לא, כי 1, 2, 3. אתה בעצם מחנך נותן שזה אני בסימן שאלה אם זה יוכל להיות כללי. או שבסוף כל חברה או כל גישה תצטרך קצת לעשות לעצמה את השיעורי בית. אי אפשר להתחמק מזה לדעתי. לא, אף אחד לא מתחמק מזה. גם שוב, אנחנו צריכים לעשות משהו עם עצמנו. אבל אני חושב ואני דווקא יכול להראות לך מה אני מתכוון, אבל בוא ניקח את קליי שכבש את העולם בסערה, למרות שזה מסוג המוצרים של, זה כמו וודסטוק, שכאילו 100 מיליון אמריקאים אמרו שהיו בוודסטוק, אבל היו שם פחות ממיליון, 600,000 משהו כזה, 300,000, אז כאילו, כולם מכירים את קליי, אבל לא הרבה משתמשים פונקציות, שזה מגניב, כאילו אני למי שאוהב את הדברים האלו, אבל יש בקליי את הקונספט של enrichment water flow. מה זה אומר? אתה מכניס אימייל, וקליי מחזיר לך, בודק הרבה מקורות מידע, ומחזיר לך את המידע הנכון. לכולם יש גישה לזה. אז אם לכולם יש גישה לזה, איפה אתה? אז אתה יודע שאתה צריך לעשות צ'קבוק שעשית את זה, שמצאת את הפרטים הנכונים של בן אדם, או את הפרטים הנכונים של החברה. אז גם זה נהפך להיות די, כאילו, זה סיפור לכולם. בסופו של דבר, הדבר הכי שאתה יכול להשפיע עליו זה למי פנית ומה אמרת. עכשיו כן, אתה יכול לבוא למודל ולהגיד לו, תהיה יותר רגיש, פחות רגיש, אבל לא נראה לי ששם זה המקור. לא נראה ששם זה בעולם של קריאיטיב ושל תוכן, כן. כדי ליצור את המקסימום, אבל לא בעולם של מי אתה פונה ולמה, כי שוב, הדאטה החיצוני הוא אותו דאטה לכולם, אתה צריך להניח שהמתחרים שלך עושים אותו דבר. רק האינסייטס הפנימיים זה מה שעובד. שאתה רואה במוצר שלך מה עובד, שאתה רואה במוצר שלך מי באמת מגיב, שאתה יודע להתמקד בגלל זה, זה האדג' שהולך להיות לך, וכמובן אימוץ כמה שיותר מהיר של המודלים, עד שיהיה איזשהו פריטי. מגניב, אתה רוצה להראות לנו על משהו בקליי? אולי תן לזה באיזה דקה רגע מה זה קליי, למי שלא מכיר, למי שלא שמעת את הבאזוורד. אז קליי זה באמת באזוורד ענק, זה מוצר שאתה מכניס לתוכו דאטה, והוא מתחבר להרבה מאוד מקורות מידע. זאת אומרת, עד היום היית צריך לקנות זום אינפו ואפולו וכל מיני חברות אחרות שמוכרות דאטה. היום אתה הולך לקליי, וקליי הולך לכל החברות האלו, הולך לחלקם, ומעשיר את המידע שלך מכמה חברות במקביל. במקביל גם אתה עושה פורמטינג של הדאטה, מייבא אותו, מייצא אותו ל-CRM שלך, זאת אומרת, מקום מאוד נוח לבנות איזשהו מנגנון. עכשיו, הרבה מאוד מהשיחה על קליי זה ב-enrichment של אנשים, אני חושב שזה די commoditized,
ואני גם רואה שרוב הבעיה של חברות זה לא למי לפנות, כי ברגע שזה יהיה בחברה, אתה כבר יודע את הטייטלים או את האנשים. רוב האנשים לא יודעים להתמקד על חברות. אז יש לי לקוח, למשל, דוגמה, לקוח בשם ג'ונו ג'רני, שעושה חברות, מייצר מוצרי ל-L&D. זאת אומרת, כל נושא של חוויית הלימוד, איך אתה לומד, איזה תכנים אתה לומד, ממש איך אתה יוצר לבן אדם חוויה של התקדמות בחיים. עם מטרות מאוד ברורות, וזה קונספט שקצת קשה להסביר היום, כי מצד אחד זה עולם מאוד מאוד עמוס, יש הרבה מאוד LMS, LXP, כל ה-3-letter words האלו, שחברות מתעניינות בהם, אבל זה גם עולם שיש בו המון מקום לחידושים. עכשיו, קטגוריות אחרות, אז ורטיקל לא מספיק. אז אני יכול להראות לך. אז בעצם אני עובד עם ג'ונו ג'רני ליצור איזשהו מנוע, כמו שאתה אומר, שמשתמש ב-AI, ובעצם מכניס ולעבד את הדאטה הנכון. אז אנחנו משתמשים בהאבספוט, עובדים המון על האבספוט, ובהאבספוט יש לנו חברות שמסוגלות לטיר אחד, שזה הטיר שחשוב לנו, אבל יש גם חברות שאנחנו כל הזמן מגלים, עושים גם דיסקאברי. אז אני משתמש בתוכנה שקוראים אפולו, לתת לי איזשהו כמה סיגנלים בסיסיים, נגיד חברה שגדלה מאוד מבחינת עובדים, בארצות הברית, שאולי היא רלוונטית מבחינת העיסוק שלה, מכניס את זה להאבספוט, ומהאבספוט מעביר את זה לקליי, ובקליי אני בודק את הדברים הבאים, אני שולף מידע לגבי איזה מדינה, אני שולף מידע, איתי, משהו קרה? נמשיך? כן, כן, אני שם פשוט על מיוט, כי יש לי פה קצת רעשים, אז אני... אוקיי, אתה לא שמעת על זה, נלחצתי, אוקיי. אז הכנסתי לשם אחרות, ממש את הדומיין של החברה זה מספיק, מיד קיבלתי את ההרצות של החברה, בקליי כתבתי בצורה מאוד פשוטה, מה שאני אוהב בקליי, אחד הדברים שאני הכי אוהב, זה שאם אתה רוצה לעשות אלגוריתם, אתה לא צריך לדעת איך לכתוב קוד, יש להם AI שאתה פשוט אומר לו מה אתה רוצה. אז ממש כתבתי ל-AI, כל ההרצות שהן ישראל, קנדה, UK, תכתוב שהן אוקיי, כל ההרצות שהן לא, תכתוב שהן נגטיב קאנטרי, לא הרצות טובות, וכל השאר פשוט תכתוב אוקיי קאנטרי. זה כדי שיהיה לי מאוד קל למיין. אחר כך אני בודק איפה העיר נמצאת, ואם החברה עצמה נמצאת במה שנקרא, אנחנו קוראים לו Tech Hub, שזה ואלי, ניו יורק, תל אביב או ישראל, לונדון, אז זה מוסיף עוד איזשהו משהו שאנחנו רוצים לדבר איתו, עוד איזה ניקוד. בודק כמה עובדים יש בחברה, וחילקתי את זה כבר בכלי מיידית, האם זה sweet spot שלנו, או שאנחנו לא רואים הרבה פוטנציאל, למשל, רוצים חברות בין 500-600 ל-1200-1300 עובדים, וזה הבסיס. עכשיו, מה שבעצם עשינו זה, ביקשתי מקליי, הגדרתי לו כמה keywords, אמרתי בוא תראה כמה אנשים שעובדים ב-L&D יש בכל חברה. לפי keywords מאוד מאוד ספציפיים שאמורים להיות להם בטייטל ומאוד חד משמעיים. זאת אומרת, אם יש את הבן אדם הזה, את הדוק טייטל הזה, אז זה בטוח הקהל יעד שלי. זה האמבסדור שלי. אולי לא מקבל את ההחלטה בהכרח, אבל הוא הבן אדם שיבוא ויקנה אותי אחר כך. זאת אומרת, הוא הבן אדם שיבוא וימליץ עליי וירצה אותי ויקדם אותי בחברה. אחר כך אנחנו יודעים שחברות שיש לנו יותר מהנדסים, הן חברות שעובד לנו יותר טוב בג'ונו ג'רני, אז בדקתי שלפתי את מספר המהנדסים, ועשיתי, אוקיי, מה אחוז המהנדסים מכל ההדקאונט של החברה? והמספר הזה נותן, ככל שהמספר הזה גבוה יותר, החברה מקבלת ניקוד יותר גבוה, אבל אם יש חברות שהוא מאוד נמוך, אני בכלל מעיף את החברה, לא מתייחס אליה, לא עושה שום מאמצים. מה שבעבר היה צריך להגיע לבן אדם, שבן אדם יבדוק, היום אני בכלל מראש מוריד את הכמות החברות הרלוונטיות וחוסך המון זמן, וצוות הגרוט מתמקד יותר באיך לפנות אליהם ואיך להגיע אליהם. בנוסף, אני מיד לומד אם החברה היא B2B או B2C, וכמה היא גדלה בחודשים האחרונים, או ב-12 חודשים במקרה שלי. אם היה פנדינג ראונד בזמן האחרון, כמה עובדים באופן כללי יש, וגם ממש בנינו פרסונה, 4 פרסונות שונות בארגון, וכל פרסונה אני רואה בדיוק כמה אנשים יש בארגון. עכשיו, זה חוזר להאבספוט, חוזר לצוות גרוס, הגרוס בודק, מוודא, אומר, אוקיי, החברות האלה טובות, אני מכניס אותם ליעד, ומהרגע שהוא מכניס אותם לטיר אחד, החברה חוזרת לקליי, ואני שולף את האנשים הרלוונטיים, לפי הטייטלים, ומפה והלאה, החברה מקבלים בהאבספוט ממש סיכום על החברה, מה מעניין ומה לא, והם כבר יודעים ליצור את התוכן המתאים ואיך להגיע אליהם. זה עבודה שכן, זה לוקח כמה שעות, זה לא פשוט, אבל זה גם לא כזה משובח ברגע שמתחילים לעבוד עם זה. אנשים עושים דברים הרבה יותר מורכבים,
זה פשוט מאוד פשוט, אתה רוצה להוסיף enrichment, יש לך פה טמפלטים, יש לך פה רשימות, אתה יכול אפילו ללכת לאתר של חברות ולהוציא ממנו מונחים. למשל, האם החברה מדברת באתר על כמה חשוב ההתפתחות של העובדים. זה משהו שחשוב לנו. אז אנחנו סורקים את האתר, רואים האם המילים האלו מוזכרות, ואם כן, זה מעלה את הסיכוי שנפנה לחברה, ושהחברה גם תרצה אותנו. אתה יכול לעשות פה המון דברים, אתה יכול לשפר את הנראות של הטקסט, אתה יכול לשלוף טלפונים, חברות, e-commerce דאטה, אם יש להם קוד פתוח בגיט-האב, כל מה שאתה רוצה בעצם, אתה יכול ליצור פה. זה כלי שבווליומים גדולים כבר נעשה יקר, אבל הוא חוסך הרבה זמן והרבה התעסקות עם הרבה מאוד פלטפורמות. גם אני לא צריך עכשיו לשפוך המון דאטה ל-CRM ולסדר אותו ב-CRM, אני מסדר אותו לפני ה-CRM, ובעצם ה-CRM מקבל אותו מאוד מסודר. ככה בקטנה, טעימה קטנה. זה כלי היום שעם AI הוא של AI עוד לפני התוכן. מעניין מאוד. כן, קליי זה יפה. אבל זה לא קליי, זה לקח לי, אני יכול לספר לך שלקח לי בהתחלה הרבה זמן להתחיל, כי כמו תמיד, לא ידעתי מה אני רוצה לעשות. אז חזרתי למקורות, ישבנו ביחד, הסתכלנו מה המאפיינים של החברות, כדי הלכתי ל-ChatGPT לשאול איזה מאפיינים יכולים להיות, היה לי רשימה מאוד ארוכה, נתן לי רעיונות, מהרעיונות האלו, בדקנו מה רלוונטי ויצרנו את המנגנון הזה. עכשיו כל זה, נכנס להפסות למשפט אחד של ניקוד. כן. היה מאוד מעניין, עמית, איזה כיף. שמח שעשינו את זה. ממש בכיף. יש לי עוד הרבה שאלות, אבל אני אשמור את זה לפעם הבאה. עוד משהו לסיום? לא, תודה שהירחת אותי. שמח להיות הראשון.